טוב, עכשיו לעבודה. עד שיסדרו פה את המחשב עם כל המצגות בשביל להתחיל את המושב הראשון, אני לפני זה רוצה בכל זאת להודות כרגיל לכל נושא שאנחנו מציגים אותו בסדנת יובל נאמן. גם לנושא הזה הייתה ועדת היגוי, ובוועדת היגוי הפעם השתתפו אנשים רבים, אז אני לא אקריא את כולם, אבל אני אזכיר את יאיר כהן, את רם לוי מסדנת יובל נאמן, את יובל שרשבסקי, רן גרוסבאון, ובמקרה המיוחד הזה שאנחנו משתפים פעולה עם ה-NSS, גם את דוקטור גבי סיבוני, שהוא ראש התוכנית לסייבר, שאנחנו עושים אותה ביחד. אני צריך להודות כרגיל לנותני החסות הקבועים, למפאת, שראיתי פה את ראש מפאת מקודם, אלביט מערכות, רפאל, תעשייה אווירית וגילת, ובמקרה של הכנס היום, גם את סימנטק, מירס, PWC, ורינד, משרד הרצוג, פוקס נאמן, מגלן, סייבר ארק, ועשינו את הכנס היום בשיתוף גם עם התוכנית הבינלאומית באוניברסיטת תל אביב. תודה מיוחדת לאירוע המיוחד הזה, אני צריך גם לומר ליעל שני. עכשיו שסיימנו את התודות, אני מקווה שבינתיים, או לפני זה אולי באמת אני אגיד גם שנמצאים איתנו פה גם השגריר של קוריאה הדרומית, רפובליקה של קוריאה, ומספר שניים בשגרירות הצרפתית, מר ניקולה רושה, וגם לכם תודה שבאתם לשמוע את הדברים. המושב הראשון הוא מושב בינלאומי, וינהל אותו דוקטור אראל ברגלית, שאני מיד אקרא לו. אראל הוא שותף בקרן הון סיכון JVP, הוא שנה שישית ברציפות כבר נבחר על ידי פורבס בקטגוריה של משקיע בעל מגע יד הזהב, מידס טאץ', בהשקעות מחוץ לארצות הברית, וזה אומר משהו, הקרן משקיעה בחברות בתחום המדיה והסקיוריטי. אראל, בבקשה.